כמו שצריך, צריך קודם כל ללמוד הלכות שבת. בלי ללמוד הלכות שבת, אי אפשר לשמור שבת. כי לשמור שבת זה לא רק לא לעשן, ולא לנסוע, ולא להדליק את האור. יש הלכות בישול, מה מותר לשים בפלטה, מה אסור לשים בפלטה. יש בישול אחר בישול ביבש, אין בישול אחר בישול ביבש, בלח, מה הדין בישול, מה הדין כיבוס. אם למשל דוגמה יש לך כתם בחולצה ואתה לוקח, סליחה מכמותכם, את הרוק ומנגב את הכתם, זה כיבוס, שריעתו היא כיבוסו. אז יש מלאכת כיבוס ויש בורר, צריך לשים בבורר, כל פעם מכינים סעודה שלישית. השאלה אם מותר לקטות את הירק דק דק, מה עם בורר? אתה פותח קופסת שימורים, אתה צריך לדעת שיש בורר. אם אתה פותח את הקופסה אתה לוחץ וכל השמן יוצא ואתה משאיר רק את הטונה, זה מלאכת בורר. וגם אם לומר שזה אוכל מתוך פסולת, מרן אומר רק ביד, אבל בכלי אסור. אז לכן כדי לשמור שבת צריך ללמוד הלכות שבת. הלכות שבת אפשר ללמוד או בשולחן ערוך הרב לרבנו בעל התניא, או במשנה ברורה הלכות שבת, או בן איש חי הלכות, או ילקוט יוסף, או שמירת שבת כהלכתה. כל אחד שרוצה לשמור שבת, יש לי עצה טובה, קח את הספר שמירת שבת כהלכתה, או את הספר משנה ברורה, או בן איש חי, ותלמד בבית, שאתה עושה קידוש, באמצע סעודה, 2-3 הלכות מהלכות שבת, וככה אתה תדע הלכות שבת.